איילת שקד, אנחנו נהיה פה כל שבוע, כל שבוע ביום חמישי, עד שהוטופל המקרה של מוטי לייבל, לורי שפטום וצביקה זר לחלופת מעצר הוגנת. תוך הסתייגות ממעשיהם, מחו פעילות ופעילים נגד מעצרם הממושך עד תום ההליכים של מי שכונו לוחמי הסחר בילדים. על פי כתב האישום, השלושה, לורי שמטוב, מוטי לייבל וצביקה זר, הטילו אימה על עובדות סוציאליות, שוטרים ושופטים, על ידי השמצות והשפלות חסרות תקדים וסחיטה באיומים. לורי שם טוב היא אישה שדורשת צדק. אולי הדרך שלה אני לא פתועה, היא כופרת בזה. אבל בואו נצא מנקודת הנחה שהיא כתבה את כל הגסויות על השופטים. מכאן עד לכלוא אותם חצי שנה ללא החלטה שיפוטית. לורי ומוטי שבאו לעזור לאנשים חלשים, אמהות שמפורקות, שהתברק להם הנשמה בשנייה הראשונה שהוציאו להם את הילדים מהבית. הוא העדיף דבר אחד לעשות בחיים שלו, לטפל ברווחה, לטפל בילדים שנלקחים מההורים, מאמא, מאבא, לטפל רק בזה. הם רוצים אותי בפנים, אוקיי? הם רוצים לסתום את הפה לכל מי שקם וצועק נגד המדינה, המלך הוא עירום, סותמים לו את הפה, שמים אותו בפנים, תופרים לו תקין, זה מה שהמדינה יודעת לעשות, במקום לתקן את עצמה, היא יודעת לסתום את הפה לאנשים. הוא יושב 6 חודשים, הייתי אומר על לא עוול בכפו. בלי משפט, בלי כלום, עד מתי יחזיקו אותו? היא עברה לבידוד למשך 7 ימים, ומהבידוד מיד היא עברה להפרדה, היא נמצאת בהפרדה בתנאים מאוד מאוד קשים. היא בעצם נמצאת בחדר של 2 מטר על 2 מטר, בלי חלון, בחום אימים, היא לא מקבלת ביקורים, היא לא יכולה להוציא טלפונים, בעצם היא מנותקת מהעולם ומכולם. מצבה הגופני והנפשי מאוד לא טוב. לטענת עורך הדין של לורי שם טוב, ההחלטה להאריך את מעצרם נעשתה באופן לא תקין מבלי שנידונו חלופות מעצר. פה באנו להילחם כרגע על משפט צודק, על חלופת מעצר שיצאו החוצה. כמו שהתחלנו בפתח תקווה, אנחנו נשב פה עוד פעם ועוד פעם. זה לא רק המקרה הזה של פעילי הרווחה כרגע, זה קשור לכל הפעילים החברתיים. תחשבו מה ההבדל, מחר יכולים להכניס אתכם לכלא וזהו, אין לכם אוויר.